רואים את זה שזיפים, עוד מעט צריך לגדול. שסף, בננות, ואנחנו גם רואים, זה ענבים, ומה אנחנו רואים עוד? פה, ורואים את הנוף. פה הנה מצפה, כמה כפרקטים, ארבל. בואי החוצה. מה אנחנו רואים עוד? אנחנו רואים את... זהו, נתקעת? אוי, לא נתקע. מה? תכניס את החוצה, יהודה. אמא, מצלם. גרביים. מה ככה אתה עושה? כן. לא, תדבש. אמא, אני מנסה את החצי. טוב. זה קוראים לה מירה. כן, ננקה את החצר, בואו. אחר כך ננקה את החצר. תני קודם כל לשמור בצילום. טוב, אנחנו... מה אנחנו רואים? בים. יאללה. מאוד חשוב. שיהיה הכל בסדר. אנחנו רואים את מירה עובדת בבינה. מה, אתה רמבו? כן. אני פה מסתובב פה בקסבה לשמור. אנשים עובדים, מכוניות נוסעים, סליחה, וגם יש אנשים שעובדים. איפה אתה רוצה להמשיך? בוא נמשיך לשם. נחפור לו את זה. זה. אני גם בצלייט, מכאן. זה פיתואנים, והתחרות עם כל אדם מסליט? ביד אליהו. הוא עולה לפורים, הוא ישלם. טוב, קצת קשה. טלפון. מה נשמע? גם מה? הנה לינור. חבר'ה, אנחנו באנו להסריט פה סרט, לא לצלם. עושה שירים, נו. רמבו, אה? מספיק? על מה כסף? כסף, אתה יודע, אנחנו... מה זה כסף? כסף זה פרנקים. טוב, כאן אנחנו רואים מכוניות. טוב, אנחנו רואים את... אנחנו רואים... הנה פה סיגל, פה לאה. פה עם דעת עולים היום. יש מלא טמבלות, הוא לא ידע. בוא'נה! רגע, אפילו שיעורים. טוב, בוא נמשיך לך. תקליט. הכל פה זמזומן, אתה גמר בטאטה. טוב, אנחנו חוזרים לקסבה. בואו נחזור לקסבה. אמא, קצת. עמי, חוזרים לקסבה. נראה לו אנושי וגם
למצוא את אמא שלך, ניסה לא נביט, לא נשים למפרטים, לא נגיע לארץ חדשה, לא נגיע בוא נלך לדשא, בוא. רגע, אל תצא, אני רוצה להצטלם.